כתוב בתהילים, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אומר האדמו"ר מקוצק, יגיע כפיך ולא יגיע ראשך. מתי זה אשריך וטוב לך? כשזה יגיע כפיך כי תאכל. אם כשאתה יגע, זה הכפיים, הידיים, אבל לא הראש. איך עושים שזה לא יהיה הראש? אם אתה תוך כדי העבודה מכניס את הבורא עולם לתוך העבודה. אבא, תזכה אותי להכיר שאתה הוא זה שמבריג פה את הברגים במוסך. אבא, תזכה אותי להכיר שאתה נותן לי את העצה הנכונה לכל שואל ומבקש. אז אתה נותן לבורא עולם לזרום דרכך, אבל הראש נשאר מחובר אל השם. אבל מי שגם הראש שלו וגם הידיים, הכל בפנים, הוא בא הביתה, אין לו ראש לאף אחד, עצבים, אז אין לו אשריך ולא וטוב לך. אין. איזה אשריך? תראה איך הוא בא הביתה, גמור. גמור, אין לו כוח לכלום. אתה עושה משהו בעבודה, תייחס את ההצלחות שלך, את העשייה שלך אל השם, אז זה לא יישאר אצלך, זה רק הידיים, זה לא אני. זה הבורא עולם דרך הידיים שלי. זה נקודה מאוד מאוד חשובה לסגנון התנהלות שלנו. שנזכה כולנו ללכת בדרכים הנפלאות של האבות הקדושים, אמן כן יהי רצון. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.